אנחנו עכשיו אחרי הטייק השלישי של צרפת. אז מה אתם אומרים? איך היה צרפת? לא. אני אומר את הכל. לא, זה בסדר, שיר נחמד למקום האחרון. זה כרגע מועמד, מוביל לניצחון. אז מה? הניצחון בתחת שלי. בגלל התועדה לדעתי. מה זאת אומרת? כן, כי עוז מאוד אוהב את צרפת. אני אוהב אותך, אבל אותו פחות. זהו, אז אני גם אוהב את עוז. לגבי אמיר, אני חושב שיש לו נוכחות בימתית מאוד טובה. כן, לא. אני חושב שזה הפעם ששמעתי אותו שר הכי טוב מכל הפעמים ששמעתי אותו. זה הכי גרוע. אני לא אוהב... אני לא אוהב את השירה שלו בדרך כלל. כאן לדעתי הייתה טובה, אבל זה לא מספיק טוב מבחינת צילום, זה לא עובר, אין בזה מספיק אנרגיות. לא, בדיוק, בדיוק. זה לא מסונכרן גם עם הריקוד. אני חושב שהוא לא שר כזה טוב בסופו של דבר. אני מאמר עליו כמקום הראשון, אבל אני אחרי החזרה הזאת כרגע, אני לא כל כך בטוח. שיר ממוצע לאמצע טבלה. טוב, אנחנו נראה מה יהיה. יום טוב, בהצלחה לאיטליה אהובתי.